איזה כיף, איזה כיף, תקשיבו. אני ביקשתי היום מחבר טוב שיעלה להדרכה הזאת. אתם בטח מכירים אותו מערבי טרנספורם שאנחנו מעבירים, ו... שנייה אחת. שי, אם אפשר, לא לגעת בשולחן. תודה. את לי זוהר. היי זוהר. תפתחי, תפתחי מצלמה, זוהר. שנראה אותך. נעים להכיר. אז ככה, ביקשתי מחבר טוב שיבוא וישתף אותנו קצת מתחום ההתמחות שלו. דוקטור עומר הירש הוא כירופרקט מדהים, ואני מכירה אותו ממש, הצטרפנו פחות או יותר באותו הזמן לאריקס, ומאז אני רואה אותו עושה פלאים, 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 כל הזמן, עוזר לאנשים, מעביר גם את העניין של הסלנדרייז וגם את הזה, ואז פתאום אני קולטת איזשהו פוסט שלו, שהוא בעצם מדבר על העניין של ADHD ועל העניין של ויסות חושי, ואני שואלת אותו, תגיד, עומר, מה קורה שם? מה אתה עוד עושה? והוא אומר לי, תקשיבי, אני גם מרצה בווינגייט. אני עוזר למורים ולמאמנים, כן, בתחום רפואת הספורט, נכון? אני צודקת, עומר. בתחום רפואת הספורט. אז אמרתי לו, תגיד, עומר, בא לך לעשות לנו איזושהי הדרכה ככה על ADHD ועל על התחום שלך, מה שאתה מעביר שם? אז הוא אמר, וואלה, מתאים. אז חבר'ה, זכינו באחד המרצים הטובים ביותר בתחום הזה, ואני יודעת שזה יעזור לנו כזכיינים, כהורים, כאנשים שרוצים לעזור לאנשים אחרים, זה יעזור לנו לעשות את העולם טוב יותר. עבורנו, עבור הילדים שלנו, ועבור אנשים נוספים. אז עומר, הבמה שלך. עוד פעם הייתי במיוט. רגע, רגע, לא שמתי אותך קוס? זהו, לא... נהיה. עוד לא שמת אותי. שמתי אותך רק כשיצאת ונכנסת. אחלה. יש? כולכם נתקעתם או שרק אני נתקעתי? רק אתה לשנייה. רק אני לשנייה, טוב. נראה, הלכתי ככה רחוק מכל הבית, אז אני מקווה שהאינטרנט יגיע עד לחדר בהצלחה. ימי שלישי זה ימים שבהם אני אבא בערב, אז אני בבית ולא בעבודה, אבל אנחנו נסתדר. אוקיי, אז כן, עשית אותי עכשיו קורסט אני רואה, נכון? מעולה, אז אני תכף אשתף את המסך שלי. אני רוצה א' להודות לעדנה שהזמין אותי, זה מאוד נחמד, שככה חושבים עליך. חלק מכם כבר היה לכם ניסיון קרוב איתי, חלק פחות. יש לי נטייה להיכנס לדברים מאוד לעומק הזה, במיוחד בדברים שאני ככה עוסק בהם הרבה, אז אני מקווה שאני לא אבלבל אף אחד, אבל אם בלבלתי אתכם בכל הפרטים שאני אזרוק עליכם, אז א', הכל בסדר, זה גם מוקלט, וזה זה עושה, זה גם בלייב זה גם בלייב בקבוצה? עדנה? אתה יודע מה? זה משהו שאפשרי לעשות, אבל זה לא יתחיל בקבוצה. היית רוצה שאני אעשה את זה בלייב? לא קריטי, סתם תהיתי, כאילו אם מישהו... אתם יודעים מה, אולי... אני אחבר, לא, זה לא יעבוד. כן, תשימי את זה בלייב, אפשר יהיה לראות את זה אחר כך עוד פעם. סבבה, אז בכל מקרה, אני רואה גם שזה מוקלט, אז תהיה הקלטה של זה, ואתם מוזמנים תמיד, בסוף יהיה סלייד עם כל, באמת כל הדרכים ליצור איתי קשר בערך, חוץ מלבוא אליי הביתה, אז אתם מוזמנים לפנות אליי בכל דרך, ברגע שאני יכול אני עונה, אל תעלבו אם אני לא אעצור לשאלות תוך כדי, אני מבטיח
אני מבטיח שיהיה איזה דקה וחצי בסוף לשאול שאלות. סבבה, אני רק רוצה לוודא שהמצגת שלי עולה כמו שצריך, כי קודם הייתה לי איזושהי בעיה. בואו נראה אם זה עובד עכשיו. רגע. אוקיי, בינתיים אני אספר לכם קצת עליי, ואז גם אתם תראו את הסטייט של זה. אז אני מתחיל תמיד שוב את כל ההרצאות שלי בתודה, כי זה לא מובן מאליו שאתם פה, לא מובן מאליו שאתם מקשיבים לי. אז אני מעריך את זה, ואני מקווה שתרגישו בסוף שלא בזבזתם את זמנכם לריק. אני רוצה לספר לכם קצת על איך הגעתי לתחום שאני עוסק בו היום. הנה, עכשיו זה עובד, רק נשמור את זה. אוי, טוב, זה לא מה שרציתי לעשות, אבל לא נורא. אז אני דוקטור לכירופרקטיקה, אני דוקטור לכירופרקטיקה כבר עוד מעט 10 שנים, וממש... ממש לפני שסיימתי את הלימודים, אחת המורות שלי שמאוד, באמת מאוד הערכתי אותה ולמדתי ממנה המון, סיפרה לי שהיא עוזבת את בית הספר כדי לפתוח מה שנקרא Brain Balance Center. Brain Balance Center, גיליתי שזה מרכז שמטפלים בו בילדים עם אוטיזם והפרעות קשב וכל מיני כאלה, ואמרתי לה, רגע, אבל אי אפשר לטפל בדברים האלה. אז היא אמרה לי, למה אי אפשר? ומשם בעצם נחשפתי לעולם הזה של... או לתת התמחות הזו של הפרעות התפתחות בתוך העולם של נוירולוגיה תפקודית. שנוירולוגיה תפקודית זה ההתמחות שלי כבר הרבה לפני מה שנקרא, זאת אומרת, התחלתי להתמחות בנוירולוגיה תפקודית מאוד מאוד מוקדם בלימודים שלי בחודש השני, אגב, גם בזכות אותה מורה, היא הייתה ההשראה שלי להיכנס לתחום הזה. וגיליתי בעצם שדרך דרך הכלי הזה של הנוירולוגיה התפקודית, אפשר לטפל בהמון דברים, אפשר לטפל בהמון דברים. אתם רואים אגב את המצגת עכשיו ש... כן? רואים את המצגת? תעשו לי ככה, מעולה. אתם גם רואים אותי בצד, מי שיש לו איזה? רואים אותך בצד ורואים את המצגת, הכל בסדר. אגב, אני אזיז את זה לפה, שלא יפריע לי, מעולה. אז כמו שאמרתי, תודה. אז למדתי שמתוך העולם הזה של הנוירולוגיה התפקודית, אני יכול באמת לעזור להמון אנשים שלא חשבתי שאני יכול לעזור להם קודם, ומפה לשם גם גיליתי שאצלי במשפחה יש דברים שאפשר לעזור איתם, ובני משפחה שלי שצריכים את העזרה הזו, ומשם צללתי לעולם הזה, והיום זה ההתמחות העיקרית שלי. ואני רוצה להציג לכם היום קודם כל את העיקרון הזה של הפרעות קשב, כי אני לא מטפל אגב רק בהפרעות קשב, מטפל בהמון דברים אחרים גם, אבל אנחנו נדבר קצת על דברים אחרים, אבל ההרצאה היום תהיה יותר ממוקדת על הפרעות קשב, פשוט כי זה יותר נוח לנו, וזה יותר אולי רלוונטי להרבה אנשים. אני גם לא אדבר על כל הדברים שאפשר לעשות, אלא באמת אנחנו נדבר באופן כללי, ואז אנחנו ניכנס קצת יותר לעולם הזה של תוספי התזונה של אריקס, שבעצם מה שנקרא מחברים בין כולנו בסופו של דבר, ואני אתן לכם קצת מנקודת המבט שלי, למה אני חושב שהם כלי כל כך טוב כתמיכה בתהליך של טיפול ושיפור באיכות חיים של מישהו עם הפרעת קשב. אז קודם כל, שוב קצת עליי, אני דוקטור עומר הירש, DC זה דוקטור of chiropractic, אני נשוי כבר 14 ורבע שנים לאותה אישה, יש לי 3 בנים ובת, התמונה שאתם רואים היא מלפני 4 שנים ומשהו, הנה תמונה מלפני כמעט שנה, ממש לפני שנכנסנו לסגר הראשון, כולם גדלים, כולם סבבה, כולם מתנהגים יפה, ואתם יכולים ככה לחשוב לבד למי מהילדים האלה יש איזושהי הפרעת התפתחות, אני מבטיח לכם שיהיה לכם קשה, לרובכם יהיה קשה להחליט מי זה. יכול להיות שחלק מכם יקלעו, רובכם יהיה להם קשה להחליט מי זה, וזה בגלל הרבה עבודה שעשינו. אני לא אגלה לכם מי זה, זה סוד, כמו במצפתק. אז קצת על מה שנקרא, למה בכלל אתם צריכים להקשיב לי, מי אני שתקשיבו לי. אז יש לי תואר ראשון מדעי הרפואה, הייתי אמור להיות רופא שיניים פעם, בשנה 4 של לימודי רפואת שיניים הבנתי שאני לא רוצה להיות רופא שיניים,
אז לקחתי את אשתי בשבוע 35.5 הריון לארצות הברית, לקליפורניה. הייוורד נמצאת ממש בין ברקלי לסן חוזה, לסיליקון ואלי, ולמדתי שם כירופרקטיקה. איכשהו גם הצלחתי לסיים את הלימודים עם הציונים הכי גבוהים, זה מה שוואלה דקטוריאן אומר, זה אומר שגם הייתה לי הזדמנות לנאום לפני כל הסטודנטים, שזו הייתה חוויה מעניינת בפני עצמה, כזה מהדברים שאתם רואים בסרטים וזה, אז זו הייתה בהחלט אחת החוויות המעניינות. כמו שאמרתי, התחלתי ללמוד נוירולוגיה תפקודית ממש בהתחלה של הלימודים שלי, ממש מהחודש השני. התחלתי בהתחלה דרך מכון שנקרא Carrick Institute, ואחר כך עשיתי עוד קורס שלם דרך ארגון שנקרא Functional Neurology Seminars. בסך הכל יש לי יותר מ-1,000 שעות שלמדתי נוירולוגיה תפקודית. את הקורס של הפרעות התפתחות עשיתי פעמיים, פעם 15 ואז עוד פעם 2016-2017, פשוט כי הרגשתי שאני צריך לספוג את זה עוד, וב-2018 גם כבר הרגשתי שאני מספיק מוכן. ישבתי, עשיתי בחינה, שילמתי עליה הרבה כסף, ישבתי 7 שעות מול המחשב, וקיבלתי את התואר הזה שנקרא Fellow. Fellow זה בעצם מומחיות, או מומחה ל, בנוירולוגיה תפקודית, בהפרעות התפתחות. אז זה ככה מבחינת התארים האקדמיים והמקצועיים שלי. קצת על מה שעשיתי עד היום, קודם כל אחד ההישגים שאני מאוד גאה בו זה תרגום של הספר הזה שנקרא Disconnected Kids לעברית. את הספר הזה כתב המורה שלי והמנטור שלי ואולי המומחה הכי גדול בעולם בנוירולוגיה תפקודית בכל מה שקשור להפרעות התפתחות. הוא עושה באמת דברים מדהימים ויש היום כל כך הרבה אנשים שעוזרים לכל כך הרבה ילדים בזכותו, ואני מאוד גאה שהצלחתי לתרגם את הספר שלו והוציא את זה לאור. ומי שיהיה מעוניין בספר הזה, אז מוזמן ליצור איתי קשר, אני יכול להשיג לכם מחיר יותר נמוך בשביל זה, ממה שתמצאו בחנויות או דרך ההוצאה, אז בשמחה. רק רגע, אוקיי. מה שעוד הספקתי לעשות ככה לפני שנהייתי מאוד עמוס, זה באמת לכתוב מאמר על המטופלת הראשונה שלי, פחות או יותר עם הפרעות קשב, במקרה שלה זה גם היה הרטבת לילה מאוד משמעותית, ועל ההישגים שלנו איתה. אני עושה היום עוד כמה דברים, יש לי סטארט-אפ שאני עובד עליו בתחום אופטימיזציה של מוח, אני עושה הרצאות, יש לי קורס שלם של נוירולוגיה תפקודית שאני עובד עליו בתקווה כדי להעביר אותו דרך מכללת וינגט, כמו שעדנה אמרה, אני מרצה בקורס לספורט טיפולי כבר שנה שלישית ברציפות, אני מרצה בתואר שני למורים לחינוך גופני בסמינר הקיבוצים, אני עושה הרצאות בשביל מכללת דוד ילין, עושה עוד כמה דברים. אז קיצור, זה אני ככה על רגל אחת, עכשיו אחרי שהרשמתי אתכם מאוד בכל הדברים המגניבים שאני זה, הנה כמה מהתפקידים שאני לקחתי על עצמי, אני הגזבר של האגודה הישראלית, אני חבר בכמה ארגונים שאני מאוד גאה בהם, וכמובן יש לי את המרפאה שלי, שאני מקבל בכפר סבא וכוכב יאיר, ובסוף יהיה לכם את כל הפרטים, אז זה אני, וזו הסיבה שבגללה אולי כדאי לכם להתעניין במה שיש לי להגיד, אפילו אם כבר שמעתם המון דברים על הפרעות קשב, כי נקודת המבט שלי היא מאוד שונה מפחות או יותר כל בן אדם אחר שפגשתם בישראל בטוח. בואו ניכנס שנייה להתפתחות, אוקיי? האם אנחנו מבינים את ההתפתחות כמו שאנחנו חושבים שאנחנו מבינים אותה? אחד התיאוריות או אחד הממצאים שאנחנו חושבים שאנחנו מבינים, זה שמה שקובע את ההתפתחות שלנו זה הגנטיקה שלנו. מה שקובע מי אנחנו ומה אנחנו זה הגנטיקה שלנו, הרצף אותיות שנמצאים בתוך ה-DNA שלנו, אוקיי? עכשיו יש בזה מן האמת, בערך 85% מהגנים שלנו יש להם איזושהי השפעה על ההתפתחות של מערכת העצבים שלנו. מצד שני, בואו נסתכל שנייה רגע על שינוי גנטי באופן הקונספטואלי שלו, אנחנו יודעים שכדי שיש שינוי גנטי שמחזיק מעמד הרבה זמן, הוא לוקח אלפי שנים, זה לא משהו שקורה מיד. אוקיי, זה לא משהו שקורה תוך עשרות שנים. אם אנחנו מסתכלים על אוטיזם למשל, אנחנו רואים שב-30-40 שנה האחרונות, השכיחות של אוטיזם עלתה מ-1 ל-10,000 ל-1 ל-68, זה נכון ללפני שנה וחצי בערך, היום זה אפילו פחות, אני לא זוכר כבר מה השכיחות היום, כבר הפסקתי להתעדכן, כי זה כבר לא מעניין, זה רק הולך ונהיה יותר גדול, אוקיי? שינוי גנטי מתרחש, עכשיו, אז מן הסתם זה לא אלפי שנים. עכשיו, הדבר, התנאי השני לשינוי גנטי זה הוא צריך להיות איזשהו יתרון אבולוציוני. אוקיי? איזשהו יתרון אבולוציוני. זאת אומרת, שאם שוב פעם נסתכל רגע על אוטיזם, זה אומר שיש איזושהי בעיה תקשורתית שהיא נותנת לנו איזשהו יתרון אבולוציוני. עכשיו, הבעיה עם זה שהאדם הוא יצור חברתי. אם ניקח בן אדם ונוציא אותו, תקחו את מה שקורה לנו היום עם הקורונה, שאנחנו מרוחקים חברתית,
תחשבו על כמה קשיים וכמה אנשים נתקלים בבעיות שהם בחיים לא נתקלו בהם, ואני חושב שברור לכולנו שהעובדה שאנחנו יצור חברתי זה משהו שבלתי ניתן לערעור. לכן אי אפשר להגיד שבעיית תקשורת היא יתרון אבולוציוני. אגב, אחד הדברים שאתם תראו עוד מעט, זה שבעיית תקשורתית יש גם בילדים עם הפרעות קשב, גם במבוגרים הפרעות קשב, בגלל שזה בעיה במוח שהיא דומה אחת לשנייה. אז האדם הוא יצור חברתי, ולכן בעיית תקשורת היא לא יתרון אבולוציוני, ולכן גם זה וגם זה לא ממש תופסים, ולכן הקונספט הזה של גנטיקה, עם מה שמוביל את ההתפתחות שלנו, זה בעיה, וגם המאמר הזה שלקוח בסך הכל בין 9 שנים, זה לא הרבה זמן, והוא לקוח מאחד המאמרים היוקרתיים ביותר בעולם הפסיכיאטריה, והוא לקח את הכמות הגדולה ביותר של תאומים זהים, ושוב, זה מאמר שנוגע לאוטיזם, אבל תכף תבינו למה אני לוקח את זה ככה במקשה אחת, ומה שהם ראו במאמר הזה, תאומים זהים, מי שלא יודע, זה תאומים שה-DNA שלהם הוא זהה לחלוטין, יש להם את אותו DNA, אוקיי? ומה שהם ראו שהנטייה לאוטיזם היא בעלת השפעה גנטית או תורשה גנטית בינונית, אבל עם השפעה סביבתית משותפת משמעותית. זאת אומרת, זה מאמר שבעצם סותר את כל הממצאים הקודמים שהיו עם מחקרים הרבה יותר קטנים ממנו, והוא מראה כאן שלהשפעה, לסביבה, יש השפעה מאוד משמעותית על ההיתכנות של אוטיזם אצל שני התאומים הזהים, למרות שה-DNA שלהם הוא אותו דבר. בקיצור, זה תומך לחלוטין בקונספט הזה, שכנראה שהגנטיקה היא לא הדבר העיקרי. אז מה כן? אפיגנטיקה. אפיגנטיקה, אתם רואים שיש מסביב ל-DNA פה, אוקיי, לא יודע אם אתם רואים את החץ שלי, מסביב ל-DNA יש פה חלבונים שבעצם שומרים עליו סגור, והם בעצם אלה שקובעים איזה חלק של ה-DNA ייפתח ויהפוך ל-RNA, כולנו שמענו על RNA לאחרונה, איזה חלק מה-DNA ייפתח ויהפוך בעצם לחלבון, ובעצם יהיה לזה איזשהו ביטוי בגוף שלנו, ואיזה חלק יישאר סגור, והגוף לא יתייחס אליו ולא יוכל לעשות איתו כלום. אוקיי? בעצם אפיגנטיקה זה הדרך שבה הסביבה שלנו משפיעה על הביטוי של הגנים שלנו, האם גן מסוים יבוא לידי ביטוי או לא. אוקיי? עכשיו, קחו בחשבון שיש גנים ש... בעצם הם תמיד יבואו לידי ביטוי, כמו למשל צבע עיניים, כמו צבע שיער, כמו עוד כמה דברים פנימיים, כמו תפקוד מסוים, תפקודים מסוימים של מערכת חיסון, או לא משנה. יש דברים שהגנטיקה שלנו היא נורא נורא חזקה בקביעה שלהם, אבל יש המון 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 דברים שאנחנו יכולים להשפיע על הביטוי של הגנים, על ידי שינויים של הסביבה, וזה מה שהמאמר הזה הראה, וזה מה שהמון מאמרים אחרים הראו. אתם מוזמנים ללכת לגוגל, ללכת לפאבמד, לכתוב את המילה אפיג'נטיקס, ולראות כמה מידע יש על הנושא הזה. אז כמה דוגמאות לסביבה שלנו. תזונה! תזונה זה הסביבה שלנו. מה שאתם אוכלים זה מה שאתם. אוקיי? באנגלית אומרים, you are what you eat. זה פשוט ככה, הגוף לוקח את מה שאתם אוכלים, הופך את זה לחומר בניין, בונה מזה דברים. אוקיי, זה פשוט ככה. יש זיהום, אין זיהום, זיהום מים, זיהום אוויר, זיהום אוכל, לחץ נפשי, קורונה, מישהו יודע להגיד קורונה ולחץ נפשי באותו משפט? אוקיי, האם אתם עושים פעילות ספורטיבית? כן, לא, איזה סוג, כמה פעמים בשבוע, וכולי וכולי. דפוסי המחשבה שלכם. אוקיי, דפוסי המחשבה שלכם זה חלק מהסביבה שלנו. אוקיי? ועוד ועוד, אוקיי? עכשיו, אנחנו הולכים היום להתמקד בעיקר בנושא התזונה, אבל כל שאר הדברים הם חשובים והם יכולים להיות מושפעים מכל אחד, אוקיי? מושפעים מכל אחד. אם נסתכל רגע, אתם יודעים מה, אני רוצה לדלג על זה כי זה פחות משמעותי. למה אמרתי שאוטיזם והפרעת קשב אפשר להכניס אותם בעצם לאותה מקשה? כי שניהם נכנסים מנקודת המבט המקצועית שלי למה שנקרא תסמונת ניתוק תפקודי, או Functional Disconnection Syndrome. אוקיי? זה הגדרת מטריה שאנחנו מתייחסים אליה. שהיא בעצם מתארת חוסר איזון פונקציונלי, תפקודי, זאת אומרת, לא פתולוגי, אין פה איזושהי פגיעה במוח, אלא האזורים השונים, הצדדים השונים של המוח, או אזורים מסוימים בתוך המוח, מתפקדים לא באותו הקצב. אזורים מסוימים מתפקדים לאט יותר ובצורה פחות יעילה לעומת אזורים אחרים. זה מפריע בעצם למוח שלנו להסתנכרן. זה מפריע לקישוריות, ליצירת קשר בין הנוירונים השונים בצדדים שונים. אוקיי? זה המשמעות של התסמונת הזו. עכשיו, למה זה חשוב? כי המוח שלנו עובד בצורה של רשתות. מה זה אומר? זה אומר שכשאני רוצה לדבר, יש מספר אזורים במוח שאחראים על פעולת הדיבור.
יש את האזור שאמור לייצר את התנועה של השפתיים, יש את האזור שאמור להכניס את האינטונציה, את הקצב, את הבעת פנים, את העוצמה, אוקיי? יש אזור שאמור לסנכרן את שני הדברים האלה ביחד, יש אזור שאמור לסנכרן את הנשימה שלי עם הדיבור, יש אזור שאמור לסנכרן את התפקוד של כל השרירים, כדי שהדיבור שלי יהיה חלק והוא לא ישמע ככה. אוקיי, וכולי וכולי, זאת אומרת, יש פה הרבה מאוד אזורים שאמורים לבוא ביחד וליצור איזושהי סימפוניה כזו שאנחנו קוראים לדיבור. ואותו דבר נכון למחשבה, לדמיון, לתנועה, למתמטיקה, ללמידת שפה, למחירה, לתכנות, לכל דבר. אוקיי, כל פונקציה שאני עושה בחיים שלי, יש מספר אזורים במוח שאחראים עליה. אממה, לכל פונקציה כזו, לכל תפקוד כזה, יש אזור אחד שהוא הבוס. הוא אחראי. על דיבור למשל, אחראי אזור בצד שמאל של המוח, ב-97-99% מהאנשים, שנקרא Broca's area, שאם הוא לא עובד, לא מדברים. זה לא אומר שאי אפשר לכתוב, זה לא אומר שאני לא מבין מה אומרים לי, אבל אני לא מסוגל לדבר. אוקיי, קוראים לזה אפזיה. אוקיי, או אקספרסיב אפזיה. אבל יכול להיות המון דברים אחרים שיפריעו לי עם הדיבור. אותו דבר נכון בריכוז, אותו דבר נכון בתשומת לב, אותו דבר נכון בעיכוב, עצירה של התנהגות, אותו דבר נכון בהבנה של קודים חברתיים וכו' וכו' וכו'. יש אזור מסוים שהוא המוביל ועוד הרבה אזורים אחרים שעובדים איתו ביחד. כשיש functional disconnection, אז הקצב הוא שונה ולכן הרשת הזו לא מצליחה לתפקד כמו שצריך. כשהאזור החלש זה האזור שקשור לפונקציה מסוימת, כל הפונקציה הזו לא תהיה טובה. אוקיי, ועוד מעט אנחנו נראה מה עושים כל הצדדים, שני הצדדים של המוח. אבל אם אתם קשה לכם לדמיין את מה זה אומר ה-functional disconnection הזה, זה קצת כמו לנסות לחבר מחשב עם Windows XP, או מחשב עם לעשות את העבודות של כל הפנטיום 4 בצורה אופטימלית, זה פשוט לא יעבוד. כי הם גם לא עובדים באותו הקצב, הם גם לא מתקשרים אחד עם השני כמו שצריך, וכו'. אני מקווה שהנושא הזה ברור. עכשיו, אם נסתכל רגע על המוח, אנחנו יכולים לראות שלצד ימין ולצד שמאל יש תפקידים שונים. יש להם תפקידים שונים. אני רוצה שנסתכל רגע, קודם כל על ראיית העולם. אוקיי, שימו לב שראיית העולם של ההמיספירה הימנית היא התמונה הגדולה, היא רואה את היער, היא לא רואה את העצים. לעומת זאת, ההמיספירה השמאלית רואה את העצים. בואו נסתכל רגע על מבחינה תקשורתית. ההמיספירה הימנית אחראית על התקשורת הבלתי מילולית שלנו, הבעות פנים, שפת גוף, אינטונציה, לעומת ההמיספירה השמאלית שאחראית על הוורבליות שלנו, על האוצר מילים, על ההשתמשות, שימוש נכון במילים, אוקיי? אני לא יודע מי מכם זוכר את התוכנית, הייתה פעם תוכנית עם פרד סבג' שנות הזהב, שהיה שם מורה להיסטוריה, שהיה תמיד מדבר ככה, נורא נורא משעמם, כי הוא לא שינה שום דבר. זה מישהו שההמיספירה הימנית שלו לא עובדת כל כך טוב. הוא לא מצליח בעצם לשנות את ה... לשלוט במרכיב הבלתי מילולי של התקשורת שלו. אם אני מסתכל באופן כללי, ההמיספירה הימנית שלנו היא כמו דוושת הברקס, היא אמורה להגיד, עצור, אגזמת. לעומת המספירה השמאלית שהיא דוושת הגז, היא אמורה להגיד קדימה, קדימה, קדימה. זה נכון גם במערכת החיסון שלנו, אוקיי? מי שיש לו מערכת חיסון חלשה מדי, הרבה פעמים אנחנו נראה שהמספירה השמאלית שלו חלשה. אז אם אנחנו מסתכלים לצורך העניין, מי שהיה בהרצאה שלי על מערכת החיסון, ראה שדיברתי על זה שאנחנו רוצים לוודא שהמערכת הצד השמאלי של המוח שלנו עובד טוב, כי זה יכול להקטין את הסיכוי שלנו לחלות בקורונה ובשאר זיהומים. לעומת זאת, אם ההמיספירה הימנית חלשה, אז אנחנו נראה פעילות יתר של מערכת החיסון, ואז אנחנו יכולים לראות הרבה אלרגיות, הרבה אוטואימוניות, כל מיני דברים, הרבה אוטואימוניות, כל מיני דברים כאלה. אוקיי? אני לא נכנס בכוונה למערכת התחושה ומערכת התנועה, כי אני לא רוצה לסבך אתכם יותר מדי, אבל מי שרוצה מוזמן לקרוא את זה ולהיכנס לזה קצת יותר. אוקיי? אבל העיקרון פה של גז וברקס, זה מה שיעזור לנו להבין את ההמשך. בואו נסתכל שנייה על מוח ימין ומוח שמאל, ואני אתן לכם כמה הבחנות ששייכות לזה ושייכות לזה, ואם תסתכלו על הטבלה שראינו לפני רגע, ועל ההבחנות האלה, אני חושב שאתם תבינו די בקלות למה זה ככה.
אוקיי, אז קודם כל אתם רואים שגם הפרעות קשב, גם אוטיזם, גם חרדות, גם טורט, בעיות של אוטואימיונות, הפרעות אכילה, דימוי גוף, בעיות של מוטוריקה גסה, בעיות של OCD, כל הדברים האלה זה בעיות שקשורות לתפקוד חלש של ההמיספירה הימנית. אוקיי? לעומת כל ליקויי הלמידה, דברים שקשורים למוטוריקה עדינה, כמו הפרעות בדיבור, דיסגרפיה, דברים כאלה, מערכת חיסונית חלשה, דיכאון, זה דברים שקשורים יותר להמיספירה השמאלית. אוקיי? אז אנחנו מדברים יותר כרגע, כשאנחנו מדברים על הפרעות קשב, אנחנו מדברים יותר על בעיות שקשורות להמיספירה הימנית. עכשיו, אני יודע שהרבה מכם יודעים, למדו, יודע מה, מה שהם יודעים על הפרעת קשב, זה שזה בעיה בדופמין. אוקיי, דופמין, מי שלא יודע, זה נוירוטרנסמיטר או מוליך עצבי, זה מולקולה שמיוצרת במוח, שיש לה המון תפקידים חשובים, יש לה תפקיד במערכת הגמול שלנו, יש לה תפקיד במערכת התנועה שלנו, יש לה המון תפקידים, אבל או הסיבה העיקרית שבגללה אנחנו אומרים שהפרעת קשב היא בעיה של דופמין, זה כי אנחנו רואים שתרופות כמו ריטלין, אטנט, קונצרטה וכולי, עוזרות בתסמינים במעל 50% מהאנשים, בוא נאמר באזור ה-70%, אולי ה-80%, יש כאלה שאומרים 90%, אני אומר שאם מישהו זה עוזר לו בתסמינים, אבל זה עושה לו 1,000 תסמינים אחרים, אז זה לא עזר לו, אז אני אגיד במקרה הטוב 70%. מה שהתרופות האלה עושות בתוך המוח, זה מעלות את ריכוז הדופמין בין הנוירונים. ובעצם יוצרות מצב שכאילו יש יותר דופמין. אז אחת ההשלכות או ההבנות שעשו מהתיאוריה הזו או מהממצא הזה, זה שאם כשאנחנו מגדילים את כמות הדופמין, אני רוצה רגע לצאת מה... זה, ברשותכם. אם מגדילים את כמות הדופמין, אוקיי? וזה עוזר לתסמינים, אז הבעיה היא שלא היו מספיק, לא היה מספיק דופמין. אוקיי? מעשית זה לא נכון, ואני אסביר גם למה. קודם כל, ההמיספירה שרגישה יותר לדופמין במוח שלנו, זה ההמיספירה השמאלית. זאת אומרת, כשאני מרים את ריכוז הדופמין, אני בעצם מגביר יותר באופן יחסי קצת את התפקוד של ההמיספירה השמאלית, אבל זה בקטנה. החלק המשמעותי יותר זה שאין לי דרך בעצם לשלוט לאן הדופמין הזה הולך. אם אני מסתכל על כל התסמינים, אוקיי, אם אני מסתכל על כל התסמינים של הפרעת קשב, אנחנו רואים שבאופן קטגורי, באופן באמת בוטה, כל התסמינים שאנחנו רואים, הם תסמינים שקשורים לפונקציות שיושבות בהמיספירה הימנית. אוקיי? זאת אומרת, אין פה סימטריה בתפקוד של המוח. אוקיי? עכשיו, לא רק זה, ההסבר שאני נותן, ולא רק אני כמובן, ללמה זה עוזר, זה כי אחד הדברים שדופמין עושה, הוא בעצם מאפשר למוח שלנו לעבוד יותר. בעצם מרים את התפקוד של המוח. עכשיו, אם אנחנו מסתכלים על המוח רגע, כחוסר איזון כזה, בין ימין לשמאל, זאת אומרת שצד ימין עובד חלש יותר מצד שמאל, נניח ההבדל עכשיו הוא 40-60, אוקיי? או נגיד, אני מסתכל על מספר אבסולוטי, אוקיי? של 40-60, ואני עכשיו מרים את התפקוד של המוח, את כל המוח, ל-60-80, אוקיי? 60% לעומת 80% מהיכולת המרבית. היחס ירד. ואני העליתי את היכולת של המוח לרדת למטה ולשלוט על כל מה שקורה מלמטה. ובעצם הקושי העיקרי בהפרעת קשב זה קושי בעיכוב, קושי באינהיביציה, זה החוסר יכולת של האונות הפרונטליות שלנו, החלק הקדמי של המוח, החלק החושב, החלק המתקדם של המוח, לרדת למטה לאזורים פשוטים יותר, לרדת לאזורים ישנים יותר, כמו הגרעינים הבזליים וכולי, ובעצם לעכב אותם, לעצור אותם, אוקיי? בגלל שאנחנו מגדילים את התפקוד של כל המוח עם המעכבי דופמין, אז אנחנו לפעמים רואים אפקט של שיפור, כי בעצם המוח יכול יותר, יותר לתפקד, אוקיי? יותר לעשות את העבודה שלו של איניביציה. אז אני מקווה שהקונספט הזה עבר,
רויטל, תעשי לי ככה אם הבנתם, פשוט כי אני רואה אותך על המסך שלי. הבנתם? זה היה ברור? סבבה, תודה רבה. סתם את הראשונה שקפץ לי. אחלה, אז אני, היה לי חשוב ככה שתראו אותי כשאני אומר את כל זה, כדי שזה יהיה ברור. אני מקווה שהבהרתי את הנקודה הזו של דופמין, כי זה תפיסה שאני יכול להבין אותה, ואני יכול להבין למה זה מבלבל חלק מכם, אבל מעשית, זה פשוט לא מחזיק מים. זה פשוט לא מחזיק מים, לטעמי. אז בואו אני אסביר לכם איך אני ניגש לכל הסיפור הזה של הפרעות קשב. אז קודם כל אנחנו רוצים לזכור את המונח המאוד חשוב הזה שנקרא נוירופלסטיסיטי או נוירופלסטיקה, שזה בעצם מתאר את היכולת של המוח שלנו להשתנות, כמו פלסטלינה. אוקיי? אני יכול ללוש פלסטלינה ולשנות את הצורה שלה, ואז היא תישאר ככה, בניגוד לאלסטיקה שחוזרת תמיד לאיפה שהיא הייתה קודם. ברגע שאנחנו מקבלים את הקונספט הזה שהמוח שלנו יכול להשתנות, אנחנו מבינים שאנחנו יכולים לעשות דברים כדי לשפר את התפקוד שלו. מה שאנחנו עושים בנוירולוגיה תפקודית, זה אנחנו לוקחים בעצם תפקודים שונים, ומשתמשים בהם כדי ליצור נוירופלסטיקה, לחזק את האזורים החלשים בצורה אסימטרית וספציפית, כדי לשפר תפקוד. והמטרה שלנו היא להחזיר איזון וסנכרון למערכת העצבים. אוקיי? אנחנו צריכים לעשות אינטגרציה של רפלקסים פרימיטיביים, שזה לא הנושא לשיחה שלנו, אבל מי שרוצה ללמוד על זה, מוזמן להיכנס לדפים שלי, אני מדבר על זה הרבה מאוד, יש קורס שלם שאני עושה על זה, אני לא רוצה להיכנס לזה עכשיו, אבל הם בסך הכל, זה בסך הכל אומר שאנחנו משלימים חסכים התפתחותיים. אוקיי? הנוכחות של הרפלקסים האלה, מעבר לזמן שלהם, אומרת שיש איזשהו חסך התפתחותי, ואנחנו רוצים לשפר אותו. אנחנו רוצים לחשוף לגירויים ספציפיים שמכוונים לאזורים האיטיים, למשל אם אני רוצה לחזק את ה-orbital frontal cortex בצד ימין, אז אני צריך לעשות תרגילים שקשורים יותר ל-orbital frontal cortex, כמו למשל מה שנקרא go no go exercises, שזה למשל המלך אמר, ים יבשה, כל מיני דברים כאלה, יש עוד כמה דברים, אני יכול להשתמש באור, אני יכול להשתמש בצלילים, אני יכול להשתמש במערכת הווסטיבולרית, סיבובים, תנועה, אני יכול להשתמש בוויברציה, המון דברים כדי לעשות את השינויים האלה. למה אמרתי אורביטל פרנטל קורטס? כי זה האזור החלש בילדים שהם מאוד היפר-אקטיביים ואימפולסיביים. אוקיי, ילדים שיש להם ADHD type 1 או type 3, מה שנקרא, זה ילדים שהאורביטל פרנטל קורטס שלהם בצד ימין חלשה. אוקיי, בגלל זה נתתי את הדוגמה הזו. אנחנו רוצים אחרי שהגענו למצב שבה בעצם עשינו קצת את זה, זאת אומרת, קצת שיפרנו את התפקוד של ההמיספירה החלשה, של האזורים החלשים, אנחנו רוצים להתחיל לשפר את התקשורת ביניהם, זאת אומרת, להתחיל לעשות דברים שדורשים מהמוח לעבוד בשיתוף פעולה בין שני הצדדים. טוב, זה היה אמור להיות אחרון, סליחה. אנחנו רוצים לעזור עם שינויים התנהגותיים, אנחנו רוצים לעזור עם הדינמיקה במשפחה, אנחנו רוצים לעזור עם החברים, אנחנו רוצים להתערב במה שקורה בבית הספר, זה יכול להיות תהליכי אימון, תהליכי CBT וכולי. למה נתתי את הדוגמה הזו? כי באמת אחד המטופלים הראשונים שלי, הגענו איתו ממצב שאי אפשר לעבוד יותר משלוש דקות, לפני שהוא מתפזר לגמרי וצריך לעצור לעוד שלוש דקות, להרגיע אותו וזה, למצב שאני עובד איתו 45 דקות ברצף, בלי הפסקה, טק, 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 עובד, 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 בלי בעיה בכלל. אבל בבית לא היה שום שינוי, בדינמיקה המשפחתית, ההורים שלו המשיכו להתייחס אליו באותו דרך. בכיתה, המורות שלו המשיכו להתייחס אליו באותו דרך, וכל מילה הכי קטנה שהוא אמר, מיד זרקו אותו החוצה וכו'. ברגע שהתחלנו לעבוד על הדינמיקה המשפחתית גם, והוא עבר כיתה והתחלפה לו מורה, והמורה החדשה לא הכירה אותו, אז מבחינתה הוא לא היה הילד המופרע של הכיתה שכל הזמן מפריע, פתאום הילד פרח. אוקיי, אז אנחנו חייבים להכניס את הדברים האלה, וכמובן, שאם אני רוצה לשנות את התפקוד של הגוף, אני חייב, כמו שאמרנו קודם, לשנות את מה שאני מכניס לגוף. זה יכול להיות להשלים חסכים עם תוסי תזונה, זה יכול להיות להסיר דברים שעושים לנו לא טוב, כמו רעלנים או אלרגנים, או דברים שאנחנו רגישים אליהם, או דברים שהם פשוט לא בריאים לנו מכל מיני סיבות. ופה באמת אני רוצה לעצור שנייה, לתת לכם שלוש דקות לשאול שאלות. אני אפתח שנייה את הצ'אט, אני רגע אעשה סטופ לשאר עוד פעם, אני אכנס לצ'אט, אני אראה אם היו שאלות. ואחרי זה אנחנו ניכנס באמת למרכיב התזונתי ולתוספים של אריקס ולמה אני חושב שהם יכולים להיות כלי מאוד מאוד משמעותי. אז תודה רבה דוד, באמת על מה שהרמב״ם אמר, נכון מאוד. גנטיקה זה 30%, תנאי סביבה זה 70%, זה תלוי מתי ובאיזה עניין.
כל מי שרוצה את הספר, בסוף יהיה את האימייל שלי ואת הטלפון שלי וכולי, אתם מוזמנים לשלוח לי פשוט הודעה, ואנחנו נדבר על זה. זהו, אוקיי, אז אני עוצר, אז אני שוב עוצר שנייה, אם למישהו יש שאלה, מולי שואל מה הבעיה עם זה שהמוח עובד יותר. זה לא שהמוח עובד יותר, זה שעובד בצורה לא מאוזנת, אוקיי? אם צד אחד עובד יותר מצד אחר, זה קצת כמו מכונית שצד אחד של הגלגלים שלה נוסע יותר מהר מהצד השני. אוקיי, היא תיסע בסיבובים. אוקיי, או מישהו ששבר את הרגל ועכשיו היה 6 שבועות בגבס, צריך עכשיו להתחיל קודם כל לחזק את הרגל החלשה, ורק אחר כך להחזיר אותו לריצה וכולי. אוקיי? העניין הוא לא שהמוח עובד יותר, אני רוצה שהמוח יעבוד הכי טוב שהוא יכול, אבל אני רוצה שהוא יעשה את זה בצורה מאוזנת. אוקיי? במקרה של פגיעות מוחיות, האם יש דרך לשפר? בהחלט, זה יותר מורכב. ברשותכם, אנחנו לא ניכנס לזה. שלי, אם את רוצה לדבר על זה, את מוזמנת לפנות אליי אחרי זה. מי שצריך לטפל, כן, זה אף פעם לא רק בתזונה. תזונה זה רק מרכיב אחד. אוקיי? אין דבר כזה, אני אגיד עוד משהו. בדיוק כמו שתרופות לכאורה להפרעות קשב לא פותרות את הבעיה, כי הן מטפלות רק במרכיב אחד. הן מטפלות רק במרכיב אחד, אין אף תוסף תזונה שמטפל בהפרעת קשב. יש תוספי תזונה שעוזרים, יש תוספי תזונה שתומכים. אם אנחנו רוצים לטפל בבעיה, אנחנו צריכים לשנות את התפקוד של המוח. האם יש הבדלים במוח בין גבר ואישה? מה ההבדל בין ימניים ושמאליים? תודה ליאור על השאלה המצוינת. אחד, כן. יש הבדלים בין מוחות בין גברים לנשים, שלכם עובד, שלנו לא. זה בדרך כלל ההבדל הראשוני. לא, סתם. מוח של נשים הוא בדרך כלל הרבה יותר סימטרי, בגלל זה אנחנו רואים הרבה יותר הפרעות התפתחות אצל גברים מאשר אצל נשים. גם התקשורת הבין המספריאלית, זאת אומרת בין ימין לבין שמאל, הם קצת יותר טובים אצל נשים. מצד שני, יש דברים שנשים בדרך כלל, לא תמיד, אבל בדרך כלל יותר טובות בהן, יש דברים שגברים בדרך כלל יותר טובים בהן, אני לא רוצה להיכנס לזה יותר מדי. אז יש הבדלים, כן, אבל ההבדלים האלה זה לטעמי לא הבדלים מאוד משמעותיים, אוקיי? ימניים לשמאליים, באופן עקרוני 97-99% מהאוכלוסייה, אצל 97-99, מרכז השפה, המרכז במוח שאחראי על השפה הוא בצד שמאל. אצל 1-3% הוא בצד ימין. כשהמרכז הוא בצד שמאל, אנחנו אמורים להיות ימניים. כשהמרכז הוא בצד ימין, אנחנו אמורים להיות שמאליים. כשאני אומר ימני ושמאלי, אני מתכוון, אני שולט יותר טוב ביד ימין, אני שולט יותר טוב ברגל ימין, אני שולט יותר טוב בעין ימין, עין ימין זה העין הדומיננטית שלי, ואוזן ימין זה האוזן הדומיננטית שלי. אני מכיר הרבה מאוד אנשים שהם מה שנקרא cross-lateral. cross-lateral זה אומר שלמשל, יד ימין זה יד החזקה שלהם, אבל רגל שמאל זה הרגל החזקה שלהם. אני למשל cross-lateral, אני כותב עם יד שמאל, אני משחק כדורסל עם יד ימין, אני בועט עם רגל ימין, אני קופץ עם רגל שמאל, אני יורה כמו ימני, אבל אני מדבר בטלפון עם אוזן שמאל, אוקיי? אז זה אומר בהגדרה שיש לי קצת עיכוב התפתחותי, אבל חשוב לזכור שרוב השמאליים הם בעצם לא שמאליים אמיתיים, הם שמאליים בכאילו, אוקיי? נענה עוד איזה שתי שאלות, על איזה גילאים אני מדבר, כל הגילאים, כמובן שכמה שאנחנו יותר צעירים זה יותר קל, איזה תרגילים מדובר, יש תחום מטפלים שעוסק בזה, יש המון תרגילים, כן, התחום שלי. בסופו של דבר, מה שאנחנו עשינו בנוירולוגיה תפקודית, זה לקחנו המון המון תרגילים מכל מיני מקצועות, מפיזיותרפיה, בריפוי בעיסוק, מקלינאות תקשורת, מספורט טיפולים, מכל מיני דברים, ובעצם הפכנו אותם לאסימטרים, והשתמשנו בצורה קצת יותר מדויקת וכו', זאת אומרת, לקחנו את זה ועשינו לזה המון ריפיינינג. אז מי שרוצה ללמוד על זה יותר בכיף, זה לא הזמן אבל, סליחה. הפרעת קשב שקטה לשנייה, אני מאמין אופרה שאת מתכוונת להפרעת קשב בלי היפראקטיביות ואימפולסיביות, או עם היפראקטיביות ואימפולסיביות. כן, יש הבדלים, היפראקטיביות ואימפולסיביות זה יותר בעיה באורביטל פרנטל קורטקס, זה החלק הקדמי יותר, וההפרעות ריכוז זה יותר הדורסולטרל פריפרנטל קורטקס, זה יותר תפקודים ניהוליים. תרופות עוזרות יותר למקרים של היפראקטיביות ואימפולסיביות, קצת פחות לאלה שסובלים רק מהפרעת קשב, בלי ההיפראקטיביות. עוד שאלה אחרונה, מה גורם לתופעות עם לקיחת קונצרט? מה זאת אומרת, נתנה, לא הבנתי לתופעות שאתה מתייחס אליהן. לא, זה לא נכון שלנשים יש יותר בינה מגברים, מצטער.
נתנאל, אם אתה רוצה לפתוח שנייה את המיקרופון ולשאול את השאלה, אז אתה יכול, כי לא הבנתי את השאלה שלך. אני אשמח. אמרת שעצם הלקיחה של הקונצרט האוריטלין מעלה את, נגיד, מ-40 ל-60 ל-60 ל-80. אוקיי, אתה אומר את הדוגמה, ברור לך, נכון? כן, בטח. אוקיי. העניין הוא שיש אחרי זה הרבה תופעות, אם זה נגיד, או נפילות גם. אוקיי, הבנתי את השאלה. הבנתי את השאלה. אז אחת התיאוריות זה שכשאנחנו בעצם לוקחים דברים שמגדילים את הריכוז של הדופמין בסינפסה, זה בעצם גורם לגוף להגיד, אוקיי, יש לי מישהו מבחוץ, אז אני לא צריך לייצר בעצמי, ואני גם לא צריך כל כך הרבה קולטנים, אני יכול להירגע. ואז זה קצת כמו מישהו שאתה יודע, שעושה כושר, עושה דיאטה, והגיע למשקל מטרה שלו, וטוב, עכשיו אני יכול להתחיל לחזור לאכול פיצה כל היום. זה קצת לא עובד ככה. אז זה בערך ככה, או לפחות זה אחת התיאוריות, יש כל מיני תיאוריות אחרות, בכנות, אני לא חושב שאנחנו יודעים בדיוק את התשובה לשאלה הזו, אבל זו התיאוריה הכי רלוונטית, אוקיי? אוקיי, אני ברשותכם אפסיק עם השאלות כרגע, ואנחנו נחזור למצגת, כי אני רוצה שיהיה לנו 20 דקות בערך לדבר על התוספים של אריקס, אז אני מקווה שהבנתם את כל העניין. אז קודם כל, כשאנחנו מדברים על תזונה, אחת הבעיות הגדולות עם ילדים הפרעות קשב זה שרובם הגדול מאוד בררנים באוכל, רובם הגדול לא אוכלים כמו שצריך, התזונה שלהם מבוססת בעיקר על פחממות ולפעמים גם חלבונים, והם בדרך כלל הם אוכלים המון אוכל, איך קוראים לזה, מעובד, יש בזה הרבה מלח ומונוסודיום גלוטמט, שזה דברים שהם ממכרים ודברים שעושים דברים להיות טעימים יותר, ובאמת, הרבה מאוד ילדים מפרעות קשב ולא רק, סובלים מחוסר כללי, חסר להם כמעט הכל. אוקיי, ולכן באמת אחד הדברים ששווה לחשוב עליו כשאנחנו מטפלים ילד עם הפרעת קשב, זה קודם כל אופטימלס, גם המולטי ויטמין, גם המולטי מינרל, כמובן שצריך להתאים את המינון לילדים, אני לפעמים מוצא את עצמי נותן מינון של אחד ואחד, או אחד מהאופטימל M ושניים מהאופטימל V, זה תלוי בגיל של הילד, אחד היתרונות שלהם זה שאפשר באמת לפתוח אותם, זה אבקה, אפשר לערבב את זה עם כל מיני דברים, זה יחסית נוח, זמינות ביולוגית מאוד מאוד גבוהה, ובאמת זה נותן את כל הבסיס, את כל הבסיס לתזונה בריאה, וזה נכון גם לכל ילד אחר, לא רק ילדים עם הפרעות קשב, פשוט זה הרבה יותר נכון אצל ילדים עם הפרעות קשב ועם בעיות אחרות של המספירה הימנית, כי באמת כמעט לכולם יש איזושהי תזונה שהיא לקויה, נקרא לזה. כמובן שהמטרה היא שהתזונה תהיה בריאה וכולי, אבל עד שלא השגנו את המטרה הזו, אז אופטימל זה התחלה נהדרת כמו תמיד. וינאלי, מי שלא יודע, מכיל ויטמין C, אבל הוא מכיל, אלף הויטמין C שלו הוא בצורה מאוד מאוד זמינה, אבל הדבר המשמעותי שהוא מכיל לדעתי מעבר לויטמין C זה התמצית זירי ענבים. למה זה חשוב? כי ויטמין C יש לו הרבה תפקידים בגוף. אחד מהם זה אנטי-אוקסידנט, הוא נוגד חמצון. ברגע שאנחנו נותנים אותו עם זירי הענבים, אז בעצם זירי הענבים נותנים לגוף את האנטי-אוקסידנטיות שהוא צריך. ומאפשרים בעצם לויטמין C לעשות את שאר העבודה שלו. אוקיי, שזה לעזור באיזון של מערכת החיסון, ולהגיע לשרירים ולעזור בבניית קולגן, ועוד כל מיני דברים אחרים. עכשיו, למה זה חשוב לנו אצל ילדים עם הפרעת קשב? הרבה מאוד ילדים עם הפרעת קשב, יש להם מערכת חיסון לא מבוססת, לא מאוזנת. בדרך כלל יש להם מערכת חיסון עם פעילות יתר, ו... כשאנחנו נותנים להם ויטמין C, אנחנו הרבה פעמים עוזרים להם עם כל מיני דברים שמפריעים להם בחיים מאוד, בין אם זה אלרגיות, בין אם זה כל מיני בעיות של אור, וגם עם התפקוד של המעי שלהם. אוקיי, אז אנחנו, זה עוזר להוריד הלקטיות וכולי. אסרולה, אגב, מי שלא יודע, זה מה שנקרא סופר פוד, שגם מכיל ויטמין C בריכוז מאוד גבוה, ועוד כמה דברים חשובים. אז בגלל זה אני באמת שמתי את הוינאלי ככה מיד אחרי האופטימלס, כי זה, שוב, זה עוד משהו שנותן לנו איזשהו בסיס לבריאות, אוקיי? איזשהו בסיס לבריאות, אוקיי? עכשיו, באמת, המוצר הכי נפוץ שאנחנו מדברים עליו בישראל בהקשר של הפרעת קשב, ואגב, חשוב לי להגיד שזה בישראל, וכמובן, זה לא התוויה לשום דבר, זה לא תחליף לשום דבר, אבל זה תוסף שאנחנו רואים שמאוד עוזר,
להרבה מאוד אנשים שסובלים מהפרעת קשב, זה הרג'ובניקס. למה זה קורה? קודם כל מסתכל רגע על מה יש בו. אוקיי, יש בו את הסייברי, שבאסאי יש ברזל, נכון? אין באריקס בכלל אף תוסף תזונה שיש בו ברזל בנפרד, גם באופטימל M אין ברזל בנפרד. אבל כשאני לוקח את הסייברי, יש בו ברזל, ויש בו סידן, ויש בו אבץ, ויש בו ויטמין C, סליחה, ועוד כל מיני דברים. אם אני מסתכל על הנוני, זה אמור להיות נוני ולא הוני, אז יש בו גם ברזל וסידן ואבץ וחלבונים וסיבים תזונתיים. ואת ה... אגב, אמור להיות אובליפיך, ולא אובלפיך, אובליפיך. אז הוא גם נוגד חמצון, ויש בו ויטמיני B שהם חיוניים לתפקוד של המוח, וויטמין C עוד פעם, והגוג'י ברי שיש בו מלא ויטמין A, ובגלל זה הוא מאוד טוב לעיניים, אבל גם יש בו פחממות מורכבות, ויש בו עוד ברזל, ועוד נוגדי חמצון, והמנגוסטין שהוא גם מלא נוגדי חמצון, והמקאי ברי שיש בו עוד נוגדי חמצון, והוא עוזר לבסט רמות אינסולין. אגב, מי שנמצא בתוכנית סלנדרייז, אני מאוד ממליץ לקחת רג'ובניקס כחלק מהתוכנית סלנדרייז, כי גם השיפור באנרגיה, העלייה באנרגיה שהרג'ובניקס עושה, באמת עוזר להאיץ את התהליך. אז זה הבסיס, תראו כמה דברים אתם מקבלים פה, שחיוניים לתפקוד של המוח שלנו. אוקיי? ברזל זה אחד הדברים שחיוניים לייצור של דופמין. אוקיי? סידן זה אחד הדברים שדרושים כדי שיהיה לנו בכלל פעילות נוירונלית, שמוח יוכל לייצר מה שנקרא פוטנציאל פעולה, שזה מה שמעביר את המסר בין אחד לשני. אוקיי, ויטמיני B, כמו שאמרתי, הם חיוניים לייצור אנרגיה, וחיוניים לתפקוד של המוח שלנו, וכו' וכו'. אוקיי, הרבה אזורים במוח שלנו, במיוחד הסרבלום והגרעינים הבזליים, שזה שני אזורים שאנחנו רואים שהם מאוד מאוד חלשים בילדים הפרעות קשב, הם רגישים מאוד לעומס חמצוני, לנזק מחומרים, לנזק חמצוני, ולכן האנטי-אוקסידנטיות של הרג'ובניקס מאוד מאוד עוזרת לנו. אבל אחד המרכיבים שאולי הכי משמעותי בהקשר של רג'ובניקס, זה האלתיאנין. אלתיאנין היא חומצה אמינית שחודרת את, את ההגנה שיש במוח, בין הדם למוח, ועושה המון דברים. היא עושה המון דברים. אחד הדברים שהיא עושה זה יכולה להגביר את רמות הדופמין במוח, אוקיי? בצורה אחרת ממה שעושה, עם התרופות להפרעות קשב וכו'. היא יכולה גם להעלות דברים אחרים, כמו סרוטונין, אני לא רוצה להיכנס לזה. אבל מה שהיא מייצרת, זה מצד אחד עלייה בריכוז, עלייה בקוגניציה, מצד שני, רגיעה. אוקיי? שזה אחת הבעיות הכי גדולות שאנחנו רואים אצל ילדים הפרעת קשב, זה כשאנחנו נותנים להם חומרים ממריצים, שזה בעצם ריטלין, נטנט, קונצרטה וכו', זה בעצם חומרים ממריצים, אז אנחנו צריכים לפגוע בול במינון, כדי לא לעשות תופעות לוואי אחרות כמו עוררות יתר או ישנוניות וכולי, כאן אנחנו לא מקבלים את הדבר הזה. עכשיו, L-theanine נהיה הרבה יותר יעיל כשאנחנו משלבים אותו, אופס, סליחה, כשאנחנו משלבים אותו עם קפאין, אוקיי? אז הפולי קפה הירוק, הפולי קפה ירוק שנמצאים גם בתמצית שלהם, בעצם נותן לנו את הקפאין שגם, שנותן סינרגיה מאוד משמעותית שנותנת סינרגיה מאוד משמעותית ל-L-theanine. אני שנייה רגע, יוצא רגע עוד פעם מהשיתוף, כי אני רוצה לנסות להראות לכם עוד משהו, אם אני אצליח, רק רגע. בינתיים אני גם אגיד לכם שה-L-theanine עוזר גם, הוא עוזר לאזן את מערכת החיסון, הוא עוזר להחלמה אחרי אימון. יש אגב מאמר שיצא בנייצ'ר, בירחון נייצ'ר, ממש לפני, באוגוסט, שמדבר על תיאנין וקפאין והפרעות קשב. מי שרוצה את ה... אתם יודעים מה, אני אעתיק שנייה, רגע, אני אעתיק את הלינק של זה, ואני אשים אותו בצ'אט, מי שרוצה יכול פשוט להעתיק את זה אליו איפשהו, ולהסתכל בזה אחר כך. אחד הדברים שאל-תיאנין עוזר זה גם לישון יותר טוב, לשיפור בזיכרון. בקיצור, הוא עושה המון דברים, וכשאנחנו נותנים אותו עם הקפה ירוק, אז אנחנו מקבלים אפקט הרבה יותר משמעותי. עכשיו, למה אנחנו רוצים את הקפה ירוק ולא סתם קפה? הסיבה לזה היא מאוד פשוטה, אנחנו לא רוצים את האפקט של הכלייה.
אוקיי? אנחנו רוצים להימנע מהאפקט של הכלייה, כי רוב התופעות השליליות שקשורות לקפה, קשורות לתהליך כלייה שלו, אוקיי? ולכן אנחנו לא רוצים פה את תהליך הכלייה, וקפה ירוק מגיע בעצם לפני הכלייה. גם קמומילי יש לנו שגם עוזר להרגעה, וגם מרכז עובד על מערכת החיסון. בקיצור, יש פה באמת בתוסף הזה המון דברים שביחד יוצרים סינרגיה כזו, שמשפרת ריכוז, משפרת תפקוד קוגניטיבי, משפרת התפקודים של העונות הפרונטליות, ואנחנו רואים את זה גם אצל מבוגרים עם דמנציה, אנחנו רואים את זה אחרי פגיעות ראש, אוקיי? ולכן כשאנחנו לוקחים ילדים שבעצם יש להם איזשהו עיכוב התפתחותי, או מבוגרים שיש להם בעצם איזשהו עיכוב התפתחותי, ובגללו יש להם תסמינים של קושי בריכוז וכולי, אוקיי, חשוב לי להעביר עוד פעם, הפרעת קשב היא לא בעיה בפני עצמה, היא אוסף של תסמינים שקשורים לחוסר איזון הזה, אז אם אני יכול לתת משהו שתומך בתהליכים האלה, בזמן שאני עוזר להם לחזק את האזורים החלשים שלהם, אוקיי, אז אני יכול מאוד לשפר את התפקוד שלהם, ובצורה שהיא באמת מבוססת על אוכל, ולא על איזשהו מולקולה שעושה משהו מאוד מאוד ספציפי לטווח קצר. אוקיי, בגלל זה אני כל כך אוהב את התוסף הזה. בגלל זה, בגלל כל הסיבות שאמרתי עכשיו, זה אותן סיבות שבגללן רג'ובניקס עוזר לספורטאים. כי הוא עוזר להם עם הנגודי חמצון, והוא נותן להם אנרגיה, והוא שומר אותם מפוקסים, אוקיי? והוא עוזר למוח להחלים מהאימון, וכולי וכולי. אוקיי, זה אותן סיבות בדיוק. זה אותן סיבות בדיוק, שהוא עוזר גם לספורטאים, ובגללם הוא פותח לספורטאים. אוקיי? אחלה, בואו נשתמש בכמה דקות האחרונות שנותרו לנו כדי לדבר על עוד שניים, שלושה תוספים. אחד זה אומגה Q. אומגה 3 זה באמת אחד התוספים שהוכחו כבר שמשפרים את המצב בהפרעות קשב. אחת הסיבות לזה זה כי אומגה 3 עוזרת לתאים שלנו להיות יותר גמישים. אוקיי? היא חשובה לגמישות של התאים שלנו, וכשהתאים שלנו יותר גמישים הם יכולים לתפקד ברמה יותר גבוהה. אחת הבעיות עם אומגה 3 זה שהיא מתחמצנת, זה חומצת שומן שמתחמצנת יחסית בקלות. מה שעשו מדהים באריקס זה שהכניסו בתוך הקפסולה את ה-CoQ10, שהוא נוגד חמצון מאוד חזק. אוקיי? אז הוא גם עוזר להגן עליה, והוא גם נותן לנו CoQ10 בפני עצמו, הוא עם מולקולה שחשובה לייצור אנרגיה בגוף. אז נותן לנו גם הגנה על האומגה 3 שהוא בתוך הקפסולה, ואגב, אחד הדברים המדהימים באומגה Q זה שה... ערכי חמצון שלו, גם כשהוא מגיע לסוף זמן המדף שלו, הם עדיין מאוד נמוכים, בניגוד להרבה מאוד תוספים של אומגה 3 אחרים, אוקיי? זה מדהים לדעתי. וגם את המרכיב של ה-CoQ10 שעוזר לנו עם האנרגיה, אז שוב, אם ילד צריך אומגה 3, ורוב הילדים צריכים אומגה 3, כי בתזונה שלהם אין אומגה 3, אז אני בהחלט, בהחלט חושב שזה מוצר שאפשר להשתמש בו, שוב, אפשר לעשות בו חור, להוציא אותו מהקפסולה ולהוסיף אותו ככה סתם. אין ספק שעדיף לקחת את זה בבלייה, זה הרבה יותר קל, זה עושה פחות גרפצים וכאלה. מה שכן, אני ממליץ אומגה 3 לשמור במקרר, או אפילו בפריזר מי שרוצה, אבל במקרר זה יותר מבסדר. זה מאוד מפחית את הקטע הזה של גרפצים בטעם דגים, למי שיש נטייה לפתח את זה, אוקיי? מגניקל די לילדים הפרעת קשב נותן לנו בעיקר את המגנזיום. זה מה שחשוב לי כאן. למה? אחד הדברים שמגנזיום עוזר, הוא עוזר לתאי המוח שלנו, גם לתאי השריר, אבל בעיקר לתאי המוח שלנו, לעצור. הוא בעצם לא מאפשר להם כל הזמן לראות, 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 לראות. אוקיי? אז ילדים שהם מאוד היפראקטיביים, ילדים שהם מאוד אימפולסיביים, לפעמים כשאנחנו נותנים להם את המגניקל די, זה קצת עוזר להם להאט טיפה, מספיק כדי שהם יוכלו לעשות דברים אחרים שעוזרים להם עוד יותר. אוקיי? לא לכל ילד צריך את זה, אבל אם אנחנו רואים ילד שהוא מאוד מאוד היפראקטיבי, מאוד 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 אימפולסיבי, לפעמים לתת מגנזיום בבוקר על בטן ריקה, או מגנזיום בערב לפני השינה, צריך לשחק עם זה קצת ולראות, יכול לעשות הבדל מאוד גדול. הדבר השני שיש לנו במגניקל די שהוא מאוד חשוב מבחינתנו זה הוויטמין D, שבא עם K2, ש-K2, טוב, נשים את ה-K2 בצד רגע, אני לא רוצה להיכנס אליו, אבל הוויטמין D, אחד האפקטים הכי משמעותיים מבחינתנו, זה שהוא עוזר לבסס את מערכת החיסון, ושוב, דיברנו קודם שחוסר האיזון הזה במוח
מביא גם לחוסר איזון במערכת חיסון, וכשיש חוסר איזון במערכת חיסון, יש גם חוסר איזון במוח, בקיצור זה כזה איזשהו מעגל אכזרי כזה שמזין את עצמו, אז שוב, אחד הדברים שחסרים היום זה ויטמין D, כי ילדים לא נמצאים בחוץ, לא רק בחורף, גם בקיץ, כי יש מחשבים ויש טלפונים והם כל היום ככה, אז הם לא יוצאים החוצה ולא נמצאים בשמש, וגם כשהם נמצאים בשמש הם בדרך כלל עם קרם הגנה, שקרם הגנה בעצם מונע את הייצור של ויטמין C באור, ויטמין D באור. חשוב לי לציין, עם כל הכבוד למגניקל D ולכל תוסף תזונה אחר שיש בו ויטמין D, עדיף לצאת לשמש. ויטמין D עדיף לקבל מהשמש ולא מתוספי תזונה, אבל מישהו שלא נמצא מספיק בשמש או שלא, או שנמצא בחוסר, חשוב מאוד להרים את הרמות של ויטמין D וכמה שיותר מהר. ובגלל השילוב הזה של הסידן, מגנזיום, ויטמין D וK2, הספיגה של הכל נהיית הרבה יותר יעילה והרבה יותר נכונה לגוף. אוקיי? וכמובן מוע. אוקיי, שוב פעם, כמו שאמרנו קודם על האופטימל, זה עוד מקור להמון המון המון דברים טובים. אוקיי? בין אם זה נוגדי חמצון, בין אם זה ויטמינים, בין אם זה פחממות מורכבות, אוקיי? זה נותן המון המון דברים עם סינרגיה מעולה, המון אנטי-אוקסידנטי, המון נוגדי דלקת וכולי וכולי. אז שוב, אם אנחנו ככה לא בטוחים מה לתת לילד, הוא לא רוצה כלום, הוא לא... זה אחד הדברים שאפשר לנסות לתת לו, אין ספק שזה אחד הדברים שקצת יותר קשה לילדים לשתות, כי יש בזה את החריפות של הפלפל ואת הטעם החזק של הפירות יער, אבל אם אנחנו מצליחים לתת להם את זה בצורה זו או אחרת, אז זה יכול להיות באמת תוספת פנטסטית למאזן תזונה שלהם. אוקיי? למאזן תזונה שלהם. זהו מהבחינה הזו. ודבר אחרון, באמת כמו שאמרתי קודם, אחת הבעיות הכי גדולות של ילדים זה שהתזונה שלהם היא מאוד לא מגוונת, ואחד הדברים שחסרים כמעט אצל כולם זה ירקות ירוקים, וירקות ירוקים נותנים לנו, אחד הדברים שהם הכי חשובים לנו, שזה המון ויטמיני B, אוקיי? B כמו בננה, אוקיי? ונוגדי חמצון וכולי. אז שוב, יש לנו פה כלי שקל לתת אותו, אפשר להרבב אותו עם מיץ, אפשר להרבב אותו עם כל מיני דברים אחרים, עם שייקים, וזה יכול להיות גם כלי לתת להם איזשהו חוסר שכמעט לכל הילדים יש אותו. אוקיי? ובסך הכל מאוד קל לתת אותו, אז אני בהחלט חושב שרוב הילדים שלא אוכלים ירוקים, זה אחד הדברים שאנחנו יכולים לתת להם, או ביחד עם האופטימלס, או אם הם לא יודעים לבלוע כדורים, אז אפשר להתחיל מזה אפילו. זהו. אז אלה הדברים שמבחינה תזונתית אני ממליץ עליהם, אלה כל הדרכים להשיג אותי, כמו שאמרתי אני מקבל בכפר סבא וכוכב יאיר, אתם מוזמנים למצוא אותי אם לא מצאתם אותי בפייסבוק עדיין, או באינסטגרם, אם אתם רוצים להצטרף לאחת הקבוצות שאני מוביל, זהו, יש לנו איזה כמה דקות אני חושב, כמו שאמרתי בהתחלה, דקה וחצי לשאלות, אז מי שרוצה לעשות צילום מסך, זה השניות האחרונות לפני שאני יוצר את השיתוף, ונענה על שאלות, בואו נראה בינתיים בצ'אט. שירז, כירופרקטיקה ונוירולוגיה תפקודית, לא רפואה. לך ישר לכירופרקטיקה ונוירולוגיה תפקודית. האם הקפה הירוק לא ממכר? א', כמות הקפה הירוק שיש ברג'ובניקס היא יחסית קטנה, בארבע קפסולות יש משהו כמו 100 מיליגרם של קפאין, אז בדרך כלל אצל ילדים אנחנו נותנים הרבה פחות, האם זה, אז אם את שואלת אותי, לא, זה לא ממכר, וגם השילוב של זה עם האלתיאנין עוזר בהקשר הזה, ובכלל אם אני משווה את זה לכמות קפה שאנשים שותים ומגיעים להתמכרות לקפאין, אנחנו מדברים שוב על הרבה יותר, הרבה יותר, אז אני חושב, לדעתי, המינונים כאן הם לא ממכרים, מהניסיון האישי שלי בתור בן אדם שלוקח רג'ובניקס כל יום שיש לי מטופלים אחר הצהריים, כי זה מאוד עוזר לי להישאר ערני ולא לקבל את הנפילת אנרגיה הזו באמצע היום, כשאני לוקח רג'ובניקס אין לי את זה, ואגב אני לוקח רק שתי קפסולות וזה מספיק לי, למרות ה-85.5, 86 קילוגרם שלי, אז המינונים כאן לא חייבים להיות מאוד גבוהים, בקיצור, אני לוקח בין 4 ל-5 פעמים בשבוע רג'ובניקס, ואין לי את החוויה הזו, אין לי שום
תחושה של התמכרות לזה, איך קובעים מינונים, הרכבים, כמויות וכולי. יש את ההגדרות הכלליות של החברה, אוקיי? את המינון הכללי של החברה, ויש את יש קובץ עם המלצות לילדים, ומי שלא בטוח מוזמן להתייעץ איתי, או עם אחד מבעלי המקצוע האחרים בחברה, ומקסימום להפנות את הילד לייעוץ, והם ישלמו על הייעוץ, ויקבלו בדיוק את איזה מינון שהם צריכים וכמה, ויחזרו אליכם כדי לרכוש את המוצרים. מה צריך לעשות אדם שעד עכשיו לקח קונטרט עוררים ורוצה באמת להשתמש ברג'ובניקס? אז ככה, באמת נקודה שעלתה כמה פעמים. אני יודע שאחת ההמלצות שקיימת באריקס זה לחכות לפחות 3 שבועות, אפילו חודש שמעתי, בין לקיחה, בין הפסקה של קונצרטה או ריטלין לבין התחלה של רג'ובניקס. אחת הסיבות שהבנתי שאומרים את זה, זה כי צריך לחכות לכאורה עד שכל התרופה יוצאת מהמערכת. אני חייב להגיד שלא מצאתי לזה הסבר מאוד טוב, ולא קיבלתי עדיין תשובה טובה מדיאנה או מדוקטור סטרנד על הנושא, אז כשתהיה לי תשובה טובה אני כמובן אחלוק אותה עם כל אריקס ישראל, אבל אני יכול להגיד לך שמהניסיון שלי, גם עם לקוחות שלי, גם יום אחרי הם קיבלו בנפיט מרג'ובניקס, החיסרון בזה זה שאנחנו, קשה לנו לדעת האם הבנפיט, האם השיפור בתפקוד מהרג'ובניקס מגיע עם או בלי קשר לתרופה שהם לקחו, זאת אומרת, האם הוא עושה איזושהי פוטנציאציה לתרופה, משהו כזה. החשש שאנשים מעלים זה שבגלל שהתרופות, הכדורים שהם לוקחים, מעלים את הדופמין בסינפסה, וביחד אנחנו נותנים להם גם L-תיאנין וקפאין, שמעלים את הדופמין במוח בשיטה אחרת, אנחנו כאילו ניצור מצב של יותר מדי דופמין. אבל אם אתה שואל אותי, אני לא ראיתי הסבר טוב ללמה צריך כל כך הרבה זמן, אז אני, קשה לי להמליץ על זה, בגלל שאני שמעתי כל כך הרבה בעלי מקצוע אחרים כן ממליצים על זה, והבנתי שזה הגיע מדיאנה, אני לא אומר באופן גורף, תתעלמו מזה, זה שטויות, כי אני לא יכול להגיד את זה, אבל אני יכול להגיד שוב שאני לא ראיתי הסבר טוב לזה, ואני כן ראיתי אנשים שמקבלים בנפיט גם אחרי הפסקה של יום ויומיים, ראיתי גם אנשים שלוקחים קונצרט הפעם בשבוע, ושאר הזמן לוקחים רג'ובניקס וכולי. אז אני חושב שזה קצת תלוי בבן אדם, תלוי כמה זמן, איך התפקודי כבד שלו, כמה זמן הוא לוקח לו להיפטר מהדבר הזה, כמה זמן לוקח לו להתאושש מהתרופות שהוא לוקח. אף אחד מהילדים שלי לא באמת מאובחן עם ADHD, יש לי ילד אחד שמאובחן עם אוטיזם, ואמרתי לכם שאני לא אגיד מי זה. אז אני מקווה שעניתי על השאלה הזו, ומי אומר לנו את זה? חגית אומרת שהבן שלה הפסיק עם קונצרטה, הוא התחיל לעזות בצורה לא נורמלית, התחיל פרקוסים. אוקיי, קשה לי לענות על זה כי זה משהו שהוא באמת יחסית נדיר, אז קשה לי לענות על זה, אבל כן, כל תרופה שמתערבת עם התפקוד של המוח יכולה לעשות דברים מוזרים. אגב, גם תוספי תזונה, יש אנשים שמגיבים אליהם בצורה לא אופטימלית, אוקיי? אז אנחנו צריכים להיות ערים לזה שזה שזה תוסף תזונה וזה כאילו מצמחים וזה כאילו טבעי, זה לא אומר שכולם יכולים לקחת את זה בכל שלב, ולכן אנחנו אומרים לכם תמיד, אל תמכרו ישירות ללקוחות, תמכרו רק דרך החברה, כי אז יש את האחריות של החברה, אל תהיו רופאים בשקל, אוקיי? אם לבן אדם לוקח תרופות כלשהם, שיקח את המוצר עם הפרוספקט שלו, שיתייעץ עם הרופא שלו, יקבל אישור שאין שם שום דבר שסותר. אוקיי, אם אין שם שום דבר שסותר, עכשיו כבר אפשר לבוא ולהתייעץ עם כל אחד מאיתנו שהוא לא בהסמכתו דוקטור לרפואה, ואז אנחנו נבוא להגיד לכם כמה לקחת וכולי, אבל אתם לא יכולים להגיד לבן אדם, זה בסדר, שאלתי את דוקטור היר שהוא אמר שמותר לך לקחת זה עם זה, אני לא דוקטור לרפואה ולרופא לזונה, מותר לקחת אחד עם השני, אוקיי? תזכרו את הנושא הזה, במקרה של אפילפסיה זה יכול לעזור, התשובה היא אני לא יודע, אני בטוח לא יכול להגיד שזה הוכח, אוקיי? אני בטוח לא יכול להגיד שזה הוכח. אוקיי, אני חושב שאנחנו, אגב, אם יש תוסף תזונה שעשה למישהו לא טוב, אני בדרך כלל ממליץ לקחת את זה בשעות שונות, עם אוכל או בלי אוכל, אולי להפסיק, לקחת בחצי מינון, או אפילו ברבע מינון, ולראות אם יש איזשהו שינוי, תמיד יכול להיות שיש איזשהו מרכיב בתוסף שהבן אדם רגיש אליו. אוקיי?
בהחלט, הנושא של טיקים זה נושא כאוב, וזה אחת התופעות הידועות של, של, של ממריצים, כי הם בעצם דוחפים מסלול במוח שיכול לעודד טיקים. אני בהחלט חושב שאפשר לתת להם רג'וביניקס ולנסות ולראות אם זה עוזר. חוץ מזה, כמובן מוזמנים להפנות אותם אליי לטיפול. אוקיי, אנחנו כבר, מה שנקרא, אחרי הזמן, אז אני רוצה לשחרר אתכם, כל מי שיש לו עוד שאלות מוזמן לפנות אליי בכל דרך שאתם רוצים. יש לכם את הסלייד שלי עם כל הדרכי תקשורת שלי. אני עוזר כשאני יכול, כשאני לא יכול, אז אני לא יכול. ומקווה שהיה לכם מעניין ושלא פירקתי לכם את המוח יותר מדי. לכו קחו איזה רג'ובניקס עכשיו, או איזה מגניקל די, כדי להרגיע את המוח, תשתו שתי כוסות מים. תודה, יפעת. וזהו, אני מאוד מזמין את כולכם, מה שנקרא, מחוץ לאריקס. אני כל יום חמישי משתדל לפחות, ואחת המטרות שלי ל-2021, שזה יהיה בכל יום חמישי. בדף העסקי שלי אני מעלה, אני עולה עם איזה לייב של איזה 20 דקות, חצי שעה, שנקרא קשקושי מוח. אז אני מאוד אשמח לראות את כולכם שמה, ואם פספסתם, אז זה נמצא שם בלייב, ואני גם מעלה את זה ליוטיוב, אז אם אתם רוצים ככה לשמוע יותר על מה שאני עושה, ועל נקודת המבט שלי וכולי, אתם מוזמנים להיכנס לשם, וזהו. יש... וואו, תודה. רגע, עדנה, אני רוצה לענות על עוד שאלה אחת, יש המלצה משעה מסוימת לא לקחת רג'וביניקס, יש אנשים שאם הם לוקחים את זה בערב, זה כאילו מרים אותם לכל הלילה, יש אנשים שאם הם לוקחים את זה, נניח בשבע בערב, 10 הם נרדמים וישנים כמותת עליה עד הבוקר. אז דווקא, כי לאלתיאנין ולקמומיל יש גם אפקט של הרגעה שעוזר גם לישון, אוקיי? וחלק מהפירות גם יש להם אפקטים של, של הרגעה שעוזרים לישון, אז לפעמים אנשים שלא מצליחים לישון, רג'וביניקס יעזור להם לישון. אבל שוב, וכולי. עניתי על השאלה לגבי מינונים וכמויות, זה לא המקום לשאלה הזו, יש לנו את המינונים שהחברה מוניצה, יש דף של הילדים, ואם אנחנו רוצים מינונים למישהו ספציפי, אז פשוט להפנות לאחד הבעלי מקצוע, לייעוץ מקצועי. אוקיי, אני לא יודע לתת את זה ככה בכללי. אוקיי? סליחה, עכשיו את עדנה. איזה מדהים אתה. תודה לך, עומר. הייתה הרצאה מאלפת. תגידו, נהנתם? למדתם? כן. אתם עכשיו יכולים לצאת החוצה ולדבר עם אנשים ולהגיד, יש לנו כאן פתרונות מדהימים? נכון? קודם כל, ההרצאה הייתה מרתקת, חבל על הזמן, למדתי. אני אולי יחסית יודע קצת. ואתה, תשמע, אתה מרצה בחסד עליון, השילוב הזה של ידענות ויכולת העברה, זה שילוב מנצח, זה דבר עיקר המציאות, ותודה, תודה על ההרצאה הזאת, זה היה פשוט מאיר עיניים. תודה רבה, אבי. מעריך מאוד את הפידבק, תודה. תודה, אני רוצה לנצל את הבמה הזו, לאחל לכולכם 2021 מעולה, שתעזרו למלא אנשים גם להיות בריאים יותר וגם להיות מליאנים, ומי מכם שעושה עוד דברים חוץ מאריקס, אני מאחל לכם הצלחות בכל שתלכו, כי בתוך אריקס זה כאילו ברור, ואם יש פה אנשים שהם אורחים, שהם לא זכיינים של אריקס, אז גם לכם אני מאחל 2021 נהדרת, ושמה שאתם עושים תצליחו בה, ושמעתי משפט אחד מדהים בהרצאה ששמעתי אתמול, ואחד הדברים, אני הולך לכתוב אותו היום בפייסבוק, אחד הדברים שמבדילים בין אנשים רגילים לאנשים מצליחים, זה שאנשים מצליחים אומרים כן, אחר כך מספרים את זה לעולם, ואחר כך מבינים איך הם הולכים לעשות את זה. אנשים רגילים, קודם כל רוצים להבין איך הם הולכים לעשות את זה, אחר כך רק הם מספרים על זה לכולם, ורק בסוף הם אומרים בעצם כן. אז אני ממליץ לכם, מזמין אתכם, למה שזה לא יהיה, להגיד כן, לספר על זה לכולם, להיות גאים בהחלטות שלכם, ואחר כך גם לא תהיה לכם ברירה אלא להבין איך לעשות את זה. אז זה המשפט סיום שלי, ומה שנקרא, that's all I have, folks.